מצטרף אלינו הילד עכשיו, לגמרי. עידון סער, בחיר הליכוד, שלום אדוני. שלום, לילה טוב. נשאלתך את השאלה הזהה, מה שלומך בשעה זו, 1:10 בלילה? שלומי מצוין, היה יום מאוד מעייף, אבל נכנסתי לפה, ניתנתי באנרגיות חדשות. כמה אנשים סחבת במו ידיך מהבית שלהם לקלפי היום? השאלה אחת מגדירה במו ידיך, כי עשינו טלפונים במשך היום לכל מיני של אנשים והרבה מאוד אנשים. זה מה שהכתיב את השינוי, המאמץ הזה של הרגע האחרון? תראי, היה מהלך גדול של מרוץ דו-גושי שעיקר ההשפעה הייתה שלו, אבל תמיד קורה מצב שמהשטח אומרים, תשמע, יש מישהי שהיא מאוד מעריכה אותך והיא לא רוצה להצביע לליכוד, אז תדבר איתה. אתה מקבל את הטלפונים האלה ואתה עושה אותם מהלך היום, ומאוד חשוב לעשות את העבודה הזאת. היית שלם עם מהלך הגוואלד של נתניהו? לא חששת שהרבה מפלגות של הימין לא יעברו את אחוז החסימה? אני חושב שזה היה מהלך נכון. אוקיי. אני רוצה להסביר, הבעיה שלנו לא הייתה הגוואלד. הבעיה שלנו הייתה שמחנה הלאומי בבחירות האלה היה פיצול יתר. בעצם נוספו 3 רשימות ימין חדשות בבחירות האלה. בעידן של אחוז חסימה יותר גבוה, שחלק מהאנשים לא הפנימו אותו. ואם לא היינו עושים את זה, היינו במצב הרבה הרבה יותר אבל קשה. אבל זה טריקי, אתה טענת לפני כמה ימים באולפן ויינט שהגוש זה קשקוש. נכון. אתה עדיין עומד מאחורי הטענה הזאת, כי עכשיו ראש הממשלה מחבק את הגוש. תשמעי, כשאתה מביא תוצאה טובה, אתה יכול להרכיב ממשלה. התוצאה שהליכוד הביא היום, זה התוצאה הכי טובה שלו. מאז 2003, מה שלא יהיה לפי כל מדגם. אז בואו נחכה לתוצאות הסופיות. היה מאוד חשוב גם להקמת הממשלה וגם לניהול של הממשלה אחר כך שהליכוד יהיה גוש חזק, אחרת הכל היה מתערער. המצביעים של השמאל, ראינו שהם הולכים להצבעה אסטרטגית לכחול לבן, וראית שמפלגת העבודה נמחקה. נכון. אם לא היה קורה דבר כזה גם בגוש שלנו, ואצלנו היה פיזור הרבה יותר גדול, היינו עכשיו במצב מאוד קשה. לכן, המצב היה מסובך, אבל לפי הערכתי, ההחלטה הזאת הייתה נכונה. מה אתה אומר היום לגנץ? לא תמגיעו אליך ידי הנאום שלו, אבל לפני 20 דקות הוא עלה לבמה, הכריז שניצחנו, התחיל לדבר על הרכבת הקואליציה, הודה לראש הממשלה בנימין נתניהו, בוא תמשיך אותי. בדיוק לפני 10 שנים שמעתי נאום כזה מציפי לבני. זה מה שאנחנו שומעים מכל מי שיושב פה בכיסא הזה, ואתה אומר שזה גם יהיה הסוף. זה לא משנה בכמה מנדטים, כמה הפער יהיה. קודם כל בוא נעשה סדר. בניגוד לתעמולה, הליכוד הוא המפלגה הגדולה ביותר בכל מקרה. כחול לבן זה צירוף של 3 מפלגות. הם את הגוש עשו לפני הבחירות. ואני מעריך בערכה הפוליטית שלי שהתוצאות הסופיות יהיו קצת יותר טובות מבחינתנו מה שנראה כרגע, ושמלכת הרכבת הממשלה תוטל על הליכוד ועל נתניהו. לא שמענו, הליכוד ו? נתניהו. הליכוד ונתניהו? היה לך עוד רעיון ששמעתי אותו מכל מיני מקומות? לצרף לליכוד עוד סיעה. מה? לצרף לליכוד עוד סיעה. אני קראתי לאיחוד מלא בין הליכוד לבין כולנו בראשות משה כחלון, לעשות את אותו מהלך שעשינו אחרי בחירות 2003 עם ישראל בעלייה של שרנסקי ואדלשטיין, ולעשות את זה כבר עכשיו כדי להגיע כסיעה אחת כבר בכנסת הזאת. אני מאוד מאוד מקווה שהדבר הזה יקרה בסופו של דבר כולנו. כבר יש מגעים ממשיים לזה? אני לא מנהל מגעים. גם אני משוחח עם אנשים, אבל אני לא מקיים מגעים. אני מאוד מקווה שזה יהיה. הרי הדלת הייתה פתוחה בפני כחלון להצטרף עוד לפני הבחירות. אם יהיו מאוד גדול, אתה ראית, הוא התנדנד, הוא בקושי עבר. למה עכשיו, אחרי שהוא עבר, שהוא יסכים להצטרף? איזה יתרון זה ייתן לו? כי אני חושב שמצד אחד הוא מספיק חזק כי הוא עבר, וזה לא היה פשוט לעבור בבחירות האלה. נכון. ומצד שני, אנשים רואים ומבינים היום יותר טוב את החשיבות שבגושים גדולים ומפלגות גדולות, ואני חושב שזה ההיגיון, וגם אני לא חושב שיש פער אידיאולוגי אמיתי בין משה כחלון ואלי כהן לבין הליכוד. אוקיי, גדעון סער, תודה רבה לך. תודה רבה.